בעלי המקולות זועמים על החוק החדש שנרקם בין ראש הממשלה לסיעות החרדיות, בעוד הסופרים הגדולים יזכו למעמד מיוחד. המקולות יקרסו תחת כנסות וצווים מנהליים. שלום לקובי ברמר, יושב ראש פורום בעלי המקולות, ערב טוב. שלום וברכה. אנחנו רוצים להבין ממך, קובי, האם נעשתה פה עסקה על ראשכם? נעשתה פה עסקה מעל הראש שלנו, ויצא פה עסקה שהם יצאו, גם אכלו באושים וגם נזרקו מהעיר. יצאו כמו ילדים קטנים, אתה יודע, יש כזה פתגם שאומר, החלוץ עקף את כל, את כל השחקנים, הגיע מול השוער, עקף אותו, נשכב על השער והתחיל לבכות. וזה מה שקרה לחברי הכנסת החרדים והדתיים, בכלל לא רוצה לדבר על הבית היהודי. יצאו אפסים, יצאו קטנים, יצאו שלא מסוגלים לעמוד על העמדות שלהם, על העקרונות שלהם, והאנשים האלה אמורים להגן עלינו מפני חמאס ואיראן. חדלי אישים, בושה וחרפה. טוב, בוא אסבר לצופה שלא כל כך מבין על מה המאומה ואיך זה קשור למקולות. כמה באמת הפרנסה האישית שלך נפגעת מזה? הפרנסה האישית שלי, אפשר להגיד שנחתכה ב-80%. בתל אביב לבד נסגרו מעל 380 בעלי חנויות קטנות בגלל העסקים שעובדים בצורה לא חוקית. המון בתי מרקחת קטנים שהסופר פעם רמס אותם וגמר אותם בגלל שעובד נגד שעות עבודה ומנוחה ונגד מה שמותר לו למכור. המון חנויות טמבוריות קטנות של הום סנטר ואייס רמסו אותם בגלל שהן עובדות נגד שעות עבודה ומנוחה. זה לא מדובר רק על מקולות, זה מדובר על מגוון רחב, על שורה רוחבית ארוכה מאוד של בעלי עסקים שנפגעים בעקבות העסקים העבריינים, שמי שקונה נעליים ביום שבת, כן. לא יקנה נעליים שוב במוצא שבת או ביום ראשון אצל עסקים שעובדים לפי שעות העבודה ומנוחה ולפי החוק. באו לפה אנשים שהחליטו לעשות אקזיט על השבת, כן. ואמרו שכל הגדולים שעובדים לפי החוק, כמו רמי לוי למשל, ויקטורי, עומדים לפי החוק, הם יהיו סגורים, אנחנו נעשה אקזיט על השבת. שכולם סגורים, אנחנו נפתח, למה אנחנו נעשה את זה? כי אנחנו בצד הנכון של המפה הפוליטית. עלינו לא יכתבו דברים רעים בארץ, התקשורת תהיה איתנו. חברי הכנסת מאוד יפחדו שלא יצביעו עליהם ויגידו, אוי, ליצמן הוא דתי, אוי ואבוי, הוא מאוד פוחד, רוצה שיכתבו עליו יפה ויגידו שהוא אחד מהחבר'ה. הם לא מבינים שהאנשים האלה לא יבחרו בהם בבחירות, וגם עכשיו הם יוצאים, צוחקים עליהם ואומרים, איך תמר זנדברג אמרה? ליצמן יצא בעד העסקים שפתוחים בשבת ובעד הכדורגל בשבת. היא צחקה עליו, אחמד טיבי הערבי אמר, האבא של לפיד היה מוציא בדיוק את החוק הזה, זה מה שהוא היה רוצה. הם יצאו כל כך מבוזים ובדרך הם רמסו את בעלי העסקים ואנחנו נבוא איתם חשבון. טוב, בואו ננסה להבין באמצעותך מה יקרה החל מהשבת הקרובה. האם בכלל יש סיכוי לעסקים קטנים שבכל זאת יחליטו ללכת נגד החוק, יפעלו בשבת, וכמובן יצטרכו להתמודד עם שלל כנסות, כי קשה להאמין אם בכלל ישרדו. מדובר הרי בסכומים גבוהים. כי נגד עסק קטן, בפעם השלישית תפתח ותקבל רפורט, יסגרו אותך מנהלית, יביאו אותך לבית משפט ויסגרו את העסק שלך מנהלית. כן. שאתה עבריין שבמשך 11 שנים אתה מקבל רפורטים, ואתה מגיע לבית משפט עליון, והשופטת העליונה בתור פרס על הפרידה שלה, אפילו לא צייצה נגד העסקים העבריינים, היא אפילו לא אמרה מילה רעה כנגדם. היא חיכה ועשו מסיבה מאוד גדולה בשביל, אתה יודע, האורות המנצנצים באו לסמא את העיניים של האנשים שהסתכלו ולא הבינו שקרה פה פשע ענק. החוק במדינת ישראל נרמס. אם אתה שייך לצד הנכון של הפוליטיקה, מותר לך לעשות מה שאתה רוצה. אם אתה תעיז להזיז ולהגיד שאתה בעד שבת או בעד היהדות, או אתה תהפוך לאויב העם. כן. וחברי הכנסת מהצד הימני והדתי פשוט פחדנים. טוב, בינתיים קובי, אנחנו מבינים שמרכז השלטון המקומי מתכוונים לעתור לבגץ בדרישה לפסול את החוק, אולי אפילו להתיר לכל הערים לפתוח ברקולים בשבת. אתה תולה תקוות? אנחנו לא סומכים על בתי משפט. בית משפט הוא לא נבחר על ידינו. אנחנו בחרנו נציגים לכנסת, ואנחנו מצפים מהנציגים שלנו בכנסת לשמור עלינו. בתי משפט שייכים לקליקה מסוימת, אין לנו שום שייכות אליהם, אין להם שייכות אלינו. הם אנשים שנמצאים למעלה, לוקחים משכורות עתק. תיקח להם 20 שקל מהמשכורת ונראה איך הם ידברו אז. נראה שהם יתחילו לעשות, שבתי המשפט יתחילו לעבוד בשבת, אתה יודע, יש בבתי המשפט לחץ נוראי על בתי המשפט. אולי הם יתחילו לעבוד בשבת ויורידו את הלחץ. הם כל כך גיבורים גדולים על חשבון האנשים הקטנים שהם משלמים להם את המשכורת. אולי הגיע הזמן שהם יתחילו לעבוד בשבת ויורידו את הלחץ מהם. בואי נראה אותם אז מדברים. אל תבנה על זה. טוב, קובי ברמר, תודה רבה. תודה רבה וכל טוב.